שבאמת יש איזשהו פער בין העבודה שמתקיימת במשרד שלנו, במשרד לביטחון לאומי, לבין מה שהתקשורת מנסה להציג. האמת היא, אם נודה ברגע של גילוי, התקשורת לא נתנה דקה אחת של חסד, ומהרגע הראשון סימנו אותי כשר שצריך לפגוע בו ולנסות כמה שיותר לעשות את זה, אבל בפועל, בשטח, קורים דברים אחרים, ומתקיימים תהליכים שלא התרחשו במשרד הזה שנים על גבי שנים. וכן, היו גם דברים טובים שהתרחשו בעבר, שאנחנו ממשיכים את המגמות שלהם, אבל גם הייתה מגמה, מגמה מאוד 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 לא טובה. צריך להודות על האמת, היא לא מתחילה דווקא בממשלה הקודמת, אבל כן, אם אנחנו ניקח, וזה השקף הראשון שלנו, את תחושות הביטחון האישי, בשנת 22, בקדנציה שקודמת לקדנציה שלי, אנחנו רואים תחושות מאוד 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 לא פשוטות. זה סקר שערך המשרד בקרב של יותר מ-5,000 אנשים, ואתה רואה את הביטחון, תחושות הביטחון. כדאי לחלק את זה לכולם. יש בוודאי. יש. בכל מקרה, אז אנחנו רואים את התחושות הלא פשוטות. אני מבטיח לך, חברת הכנסת מירב בן ארי, שאחרי הפגרה גם יהיו פה טאבלטים. כן, נשכלל את האולם הזה. בבקשה, אדוני השר. בכל מקרה, אנחנו רואים תחושות מאוד מאוד לא פשוטות. שימו לב לתחושות הביטחון האישי בחברה הערבית. שימו לב לתחושות הביטחון האישי בערים המעורבות, ששם אנחנו רואים, סתם לדוגמה, בקרב תושבי לוד, 47% ו-34% מחזיקים בתחושת ביטחון אישי נמוך מאוד, ביטחון אישי בינוני, זה בשנת 2022.